זהו? היי, ערב טוב לכולם. שבוע אנחנו מתחילים, בעצם אנחנו קוראים את פרשת אחרי מות וקדושים, שתי פרשיות מחוברות. אז היינו צריכים לבחור מכמה וכמה וכמה, תחשבו שתי פרשות, כל כך הרבה שיחות של הרבי. בסופו של דבר, אני חזרתי לשיחה שאני מאוד אוהב אותה, שיחה מאוד בסיסית, חלקם אולי מכירים אותה בכל מיני וריאציות. הרעיון החסידי שמסתתר בשיחה הזאת זה רעיון מאוד יסודי, מאוד בסיסי, הוא מלווה אותנו לאורך הרבה הרבה רעיונות חסידיים, וזהו, אז אנחנו חוזרים לחלק מהחלקים הראשונים. שיחה מתף שין, מתף, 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 מתף שין חף ב', שיחה של יהודה לפניסה, אני מולד של הרבה. השיחה היא מחלק ג', והשיחה היא על על פרשת אחרי מות. בעצם אנחנו נמצאים בקצת רקע אולי לעניין הזה, אז אנחנו נמצאים בראש חודש ניסן, שם הייתה חנוכת המזבח. זה יום מאוד מאוד דרמטי, בוא נגיד ככה, בתולדות ישראל. מי שקצת מכיר את הסיפור, מיום כיפור, שמשה יורד מהר סיני, מקבלים את הציוויים של בניית המשכן, בעצם משהו כמו חצי שנה שעם ישראל מביא תרומות, ונגיד מתעסק כל כולו בעניין הזה של בניית המשכן, לפי כל הפרטי הוראות ופרטי, ממש פרטי פרטים, כל הנגרות והיציקות והתפירות והעיזים וכל מה שאתם רוצים שהיו שם, הכל מתקרב לשיא הזה. דוחים את חנוכת, כאן רואים ששם חנוכת המשכן נדחתה ליום מסוגל, ליום ראש חודש וחודש ניסן, כן, ראש חודש ניסן. שם מתחולל משהו יוצא דופן, שבעצם השכינה יורדת ומתלבשת במקום, מקום מוגבל, מקום מוגדר. אז זה בפני עצמו, זה נס, אני אגיד לכם, אם מסתכלים על הרעיון, הוא לא פחות מסוג של בריאה חדשה, כן? זה שאין סוף ברוך הוא, כמו, קצת כמו בריאת העולם, אין סוף ברוך הוא, שאי אפשר, כן, השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, כי עם הבית הזה בונים בית שהקדוש ברוך הוא בשיא עוצמתו ואין סופיותו, בלי להפסיק את אינסופיותו, הולך ומתגלה בתוך בית, בתוך בית מוגבל ומוגדר, עם מידות וחומרים וכל השיגעון הזה שהיה שם בבנייה של המשכן. בתוך כדי האירוע הממש יוצא דופן הזה, חד פעמי ויוצא דופן הזה, כן, כמובן, אז אהרון מתחיל את עבודת, כולם ציפו לזה, ויש יורדת מן השמיים, ואהרון מתחיל את העבודה שלו, עבודת הקורבנות, ותוך כדי הסיפור הזה, בעצם שני גדולי ישראל, אולי מהגדולים ביותר שהיו לעם ישראל, חצי המשפחה של אהרון מתוך ארבעת בניו, שניים מהילדים שלו, שניים שעלו יחד עם משה ואהרון לקבל את התורה, מה שנקרא יד ראשונה, הם היו גדולי ישראל בעוצמות, שאחר כך משה מספר על הגדולה שלהם, שהיו אפילו גדולים ממנו, מאהרון וממשה. הם היו דור העתיד של עם ישראל, הם היו כל ה... כן, אז שני הצדיקים האלו נכנסים לקודש הקודשים, הם עושים כמה טעויות, אנחנו נדבר על זה, שרק אחר כך אנחנו לומדים עליהם, על הטעויות האלה, איזה מין סוג של טעויות האלה, זה על זה השיחה הזאת מתעסקת, בשיחה בזאת, בעניין הזה השיחה מתעסקת, והם, כן, יורדת אש מן השמיים, ועושה להם איזשהו... בקיצור, הם מתים, נפטרים מן העולם, יוצאים בצורה מאוד מאוד דרמטית, ובקיצור, בהיסטוריה של עם ישראל, האלף ניסן הזה היה מאוד מיוחד, שמחה הכי גדולה, ריקודים ושירים, ויש יורדת מן השמיים, ושכינה מתפשטת בבית,
ובאותו רגע ממש, תוך כדי הדבר הזה, יש לנו את המהפך לפטירה של שני צדיקי עולם, שניים שהיו אמורים להמשיך את ההנהגה של עם ישראל, לא פחות ולא יותר, וכן, ושניהם מתים בו במקום, במיטה משונה, וזה הרקע לסיפור שאנחנו הולכים לדבר עליו. תודה רבה, יוסף. חיים לחיים. בעצם השיחה הזאת, ובכלל כל הרעיון הזה, הוא מלווה אותנו בהרבה שיחות בחסידות. הרעיון שמסתתר מאחורי הדבר הזה, זה מושג בחסידות שנקרא רצו בלי שוב. בכלל רצו ושוב זה מושג בחסידות, זה התלהבות מצד אחד, זה עניין של רצו, משיכה, רצון להיכלל, זה קשור ברצון, זה קשור ברגש, זה קשור ביציאה מהמקום שלך, הרצון להתעלות, הרצון לפרוץ, הרצון, כן, חשק, תנועה, זה עניין של רצו, והשוב הוא מייצג דווקא את הכיבוי, את האש, את ההחדרה, את ההכנסת, כן, העוצמות של ההתלהבות והרגש לתוך כלים, לתוך גדרים, לתוך, כן, לתוך, זה דווקא קצת דומה, באמת זה לא סתם שהם נפטרו בדיוק בזמן של גילוי כזה אור אלוקי בתוך בית מוגבל ומצומצם, אבל זה העניין של השוב, הכנסה של העוצמות הגדולות האלה בתוך כלים, ליישב אותם, כן, זה העניין של שוב, ליישב אותם בתוך העולם הזה, להכניס אותם לתוך החיים, וכן, אנחנו נדבר על זה באריכות תכף, אבל זה פחות או יותר הנקודה של השיחה הזו, ותכף נראה איך זה קורה בפנים. האמת שאפשר לדבר על זה בלי סוף לעניין הזה, כל אחד מכיר את זה בחיים שלו, ואפשר לתת איזה דוגמאות אין ספור, ואנחנו נתחיל עכשיו בלשון של הרבי, אות אחרי אות, ונראה איך מתקדמים, ועם איזה תובנות, והוראות לחיים אנחנו יוצאים מהשיחה הזאת. אז אנחנו באות א', בפסוק, בתחילת הפרשה, אחרי מות שני בני אהרון בקורבתם לפני השם וימותו, אינו מובן מה מוסיפה תיבת וימותו, על הנכתב קודם אחרי מות שני בני אהרון, כן? יש פה כפל לשון, הרבי מתייחס לדבר הזה, לא רק הרבי, הרבה מפרשים מתייחסים לדבר הזה, שכתוב, אחרי מות שני בני אהרון, כבר הבנו שהם נפטרו, וימותו. מה זה התוספת הזאת של וימותו? מה המילה הזאת עושה פה בכלל? מבין הדברים שעליהם נענשו בני אהרון, מונע מדרש את דלהלן. נכנסו לפני ולפנים, כן? הרבה פעמים אנחנו בעצם זה מה שקורה, כתוב בירשי, שמצד מה שאנחנו שומעים אחרי, כן? אחרי הסיפור של בני אהרון, אנחנו יודעים בעצם איפה היו הנפילות. כן, רש"י מביא שם שכמו שאתה אומר לבן אדם, תלבס ודר שלא תתקרר כמו פלוני. אז אתה מבין שפלוני הלך בלי סוודר, כן, ולכן הוא הצטנן. זה פחות או יותר הסיפור שרש"י מביא שם, הוא מסביר את הפרשה שלנו. אבל פה אנחנו רואים איזה דברים נמנים, כן, נמנים במדרש, שמסבירים מדוע בני אהרון, זכו למיטה המיוחדת הזאת, למה הם נפטרו מהעולם, אז מונים ארבעה דברים. אחד, שהם נכנסו לפני ולפנים, לקודשי קודשים, ובאיזה אופן הם נכנסו? הם נכנסו מחוסרי בגדים, כן? מה זאת אומרת מחוסרי בגדים? בפשטות העניין, מחוסרי בגדים, הכוונה שהם לא לבשו את כל בגדי הכהונה, שחייבים ללובשם בעת עשיית העבודה. כן, בכהן גדול צריך לעבוד עם בגדים מסוימים, להחליף אותם ביום כיפור כמה וכמה פעמים, לטבול בין אחד לשני, והם לא עשו את כל הפעולות האלה, נכנסו בלי הבגדים הנכונים. בכלל צריך להבין משהו שכהן מתאמן כל החיים שלו לעבודה הזאת. כל דבר קטן שהוא לא עושה כמו שצריך, בדרך כלל העונשים שלו הם עונשים מאוד מאוד כבדים שדומים למיטה. כמו קצת תקחו, אני יודע מה, איזשהו טייס חלל, שכל החיים שלו הוא מתאמן, וכל כפתור שהוא לוחץ יכול לשנות את כל המציאות, אז גם ככה העונש שלו, כשהוא מחתים משהו, כשהוא לא לוחץ על הכפתור הנכון, אז הכל העסק יכול לקרוס.
אז דבר ראשון שהם עשו זה, נכנסו לקודש הקודשים מחוסרי בגדים. הפירוש הפשוט אמרנו שהם לא לבשו את הבגדים הנכונים, או את כל הבגדים שצריכים בשביל העבודה. הסיבה השנייה שמונה המדרש אומר שלא היו להם בנים. מה זה לא היו בנים? כאילו שכהן גדול היה צריך להיכנס רק שהוא בעל משפחה, יש לו ילדים. ומישהו אחר אומר במדרש, לא היו להם נשים, כן? אז אנחנו יודעים ככה, אחד שנכנסו לפני ונפנים להקריב אש זרה אשר לא ציווה אותם השם. אחרי זה אנחנו רואים שנכנסו ללא בגדים, אחרי זה אנחנו רואים שנכנסו ללא בנים, ואחרי זה אנחנו רואים שנכנסו ללא נשים, לא היו נשואים. והרבי אומר שבוודאי מרומזים כל הפרטים בפסוק, לפחות ברמז. מה אמרנו? כתוב, הפסוק אומר, בתחילת הפרשה, אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. שאלנו, מה זה התוספת של הוימותו הזה? הרבי אומר שאם אלה ארבע סיבות שחז"ל מדברים עליהם, שבעתיים נענשו בני אהרון כזה עונש חמור, אנחנו חייבים למצוא את הרמז לדברים האלה בפסוק. אז הוא שואל איפה מרומזים בפסוק, ועוד שאלה, גם צריך להבין, כיצד ייתכן שנדב ואביהו הגיעו לידי חטא? רז"ל הרי אומרים שאמר לו משה לאהרון, אהרון אחי, מה שהזכרנו קודם, יודע הייתי שהתקדש הבית, כן? המשכן, הבית הכוונה למשכן, במיודעיו, אהוביו וקרוביו של מקום. האמת שקראתי כמה סיבות למה כשבונים את הבית ויורד כשכינה לעולם, צריך בשביל זה להקריב מישהו. אני אגיד לכם את האמת, אותי שום דבר לא יצטרך להפיס את דעתי, אני לא כך מבין למה זה צריך לבוא ביחד, שהקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר טוב ונפלא, אז צריך להקריב בן אדם לדבר הזה. שמעתי סיבות שזה קשור בחטא העגל, שמעתי סיבות שזה קשור בכמה וכמה, אבל אני לא מצאתי את הסיבה, אבל ככה זה היה. משה רבנו כך מנחם את אחיו, הוא אומר לאהרון, אומר לו, ידעתי שמישהו הולך ליפול פה, מישהו הולך ללכת פה, וחשבתי שלזעזע את העם, זה הולך להיות אחד מהגדולים של ישראל, או אני או אתה, ועכשיו אני רואה שהם גדולים ממני וממך, והרבי שואל איך יכול להיות ששניים כאלה שהם גדולים ממני וממך, הגיעו למצב שהם חוטאים חטא כזה שמגיע להם מיטה, שזה דבר באמת לא כך מובן. אהרון אחי יודע הייתי שהתקדש הבית במשכן במיודעיו, כלומר, הכוונה באוהביו וקרוביו של מקום, עכשיו רואה אני שהם, מי הם, נדב ואביהו, גדולים ממני וממך. ואם כן, כיצד ייתכן שיבואו לידי חטא? אז זה שתי שאלות שאנחנו שואלים פה. אחד, איפה מרומזים כל הפרטים האלה שבעת ים, כביכול, נדב ואביהו נפטרו. ודבר שני, איך בכלל אפשר להגיד שנדב ואביהו, שני גדולי ישראל, באמת עלו למשה רבנו, ואהרון לקבל את התורה, יד ראשונה, כן, כלי ראשון לקבל את התורה, הם היו אמורים להמשיך, משה רבנו לא זכה שיהיו לו ילדים, כן, גדולים בתורה, אלא רק אהרון, ומבחינתו הם היו כמו ילדים שלו, הם היו אמורים להמשיך את דרכו של משה רבנו, להניג את עם ישראל, ואנחנו רואים שהם הולכים באחד הימים הכי דרמטיים שהיו בהיסטוריה של עם ישראל. טוב, לחיים, לחיים חבר'ה, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרב הקדוש ברוך. ברוך. עוד טוב, אנחנו באות ב', תורת החסידות מבארת, ועיין גם באור החיים הקדוש שהחטא של שני בני אהרון לא היה חטא כפשוטו, חס ושלום, חטאה מתבטא בכך שנתנו, שדבקותם העצומה בקדוש ברוך הוא תביאם לידי כלות הנפש. או, מה זה כלות הנפש? אני יודע שרובכם לא מכירים את המושג הזה, כי אין לכם את זה. אבל אני, שיש לי ניסיון גדול מאוד בכלות הנפש, אני יכול לספר לכם. המשיכה שלי לקדושה, לאלוקות, היא כל כך גדולה, ולפעמים אני מוכן לוותר על קשר עם העולם הזה, בכלל לא רוצה. אתה מסתכל עליך? מותר, רק אם עדיף שמסכה של ריתוך. שהאור שלי לא יסוף אותך. בכל אופן, אז הסיפור הוא שבאמת, צריך להבין מה זה העניין הזה, שיש אנשים שזה שייך להם, כן, אנחנו יכולים לדבר על זה עד וחדיים. אמיר, קיצור, אז אפשר, אז יש אנשים שהמושג הזה של כלות הנפש שייך להם ממש. אנשים שמבחינתם לא רוצים לעזוב את הישיבה. יש אנשים שמבחינתם, זה באמת לא כל כך הרבה, אבל יש כאלה. יש צדיקים, כן, שלהתחתן, מבחינם להתחתן,
כן, זה נקרא אבן ריחיים מונחת על צווארו, ככה כתוב על בן אדם נשוי, כן, אבן ריחיים, צריך להביא פרנסה, זה לא כל כך מעניין אותם. הם מעדיפים לשבת בישיבה וללמוד תורה. הם מעדיפים כאילו להיות בטפח אחד מעל הקרקע. לא שייכים לזה כל כך. לאנשים כאלה יש סכנה מאוד מיוחדת. הסכנה הזאת קוראים כזאת הנפש. הם נמשכים ורוצים להיות דבוקים רק בקדושה, איפה השיעור הבא, איפה החוכמה הבא, איפה ההתוועדות הבא, איפה הלחיים הבא, איפה אנחנו, מה יש לנו לחזור לעולם הזה, מה יש פה לעשות בעולם הזה בכלל. אז אנחנו לא תמיד מכירים את הסיפור הזה, אנחנו מכירים את הסיפור הזה מצדיקים, כשהמושג הזה כלות הנפש, יש סיפורים של האדמור הזקן, לא פעם ולא פעמיים אנחנו שומעים את הסיפורים האלה, כשהאדמור הזקן היה מתפלל, ככה מספרים, אני לא הייתי שם, אבל ככה שמעתי את הסיפורים, שהיה איתו יהודי, הוא היה הרבה פעמים מגיע למצב כזה של כלות הנפש, היה יהודי אחד שכשהאדמור הזקן היה מתפלל, הוא היה מתחבק איתו, חובק אותו, מחזיק אותו, והאדמור הזקן היה מגיע למצב שהוא מתגלגל על הרצפה, תוך כדי שהוא מתפלל, כן, הוא היה רואה מציאות אלוקית בצורה מאוד מאוד חזקה, היה לו דבקות מאוד חזקה ורצון, פתאום הנשמה מתחילה לבאור, והרצון שלו לצאת מהגוף, אז היה מתגלגל איתו, בן אדם מחזיק אותו, מתגלגל איתו, ושמעתי כמה פעמים, וזה כתוב בכמה מקומות, שהיו לוקחים חתיכה של איזשהו כאח, או איזשהו משהו של, איזשהו חתיכת מזוינס, משהו כזה, ודוחפים את הבייגלה הזה, או מה שזה לא יהיה, שמים לו את זה בתוך הפה. למה שמים לו את זה בפה? שיהיה לו איזשהו הרגש, איזושהי תחושה של משהו גשמי, איזושהי מציאות שיוריד אותו חזרה לעולם הזה. יש גם סיפור של אדמור הזקן בעצמו, מהמאסר, הוא מספר בעצמו שהיה שם כמה רגעים שהוא היה מבסוט, שכבר נגזר עליו הגזר הדין, כן? תפך החיים. והוא אמר שהוא כבר עשה את זה על קידוש השם, כבר בא לו, כן, לא סתם לצאת מפה, אלא גם לצאת על קידוש השם. וכשהגוי, נדמה לי שזה היה המלך, הוא עצר, לא זוכר, אבל סיפור שם, הוא אומר, כן, שבא ושאל אותו, והוא דיבר איתו, הוא שאל אותו מה הקדוש ברוך הוא, ראה לו שאלה כזאת, הוא שאל מה הקדוש ברוך הוא שואל את אדם הראשון על העניין של היקע, והוא עונה לו שם, אדמור הזקן, מתחנה לו את התשובה שרשי עונה לו. הוא אומר לו שהיקה, שהוא רצה לפתוח איתו בדברים, הוא רצה להיות, כן, להתחיל, לא להביל את האדם הראשון. אז הוא דיבר איתו איזשהו, אמר לו ככה, אז שאל אותו, איפה אתה? התחיל בשאלה, לא ישר במוסר, לא ישר בתוקפנות, אלא בשאלה. ואותו צר ענה לו, או שזה היה שר גדול, אני לא זוכר מי זה היה שם בסיפור כבר עכשיו, אבל הוא ענה לו שאת התשובה של רשי הוא מכיר, הוא היה בקיא בתורה, ואת רשי הוא מכיר, הוא רוצה לדעת מה האדמור הזקן אומר על זה, ואז האדמור הזקן אמר לו, היקה, הכוונה, שאותה לו פירוש חסידי, שהקדוש ברוך הוא שואל כל אחד ואחד, והוא אמר לו את הגיל המדויק, אפילו אם הוא בגיל ככה וככה, או 40 ומשהו, 50 ומשהו היה, הוא אמר לשר בדיוק את הגיל המדויק שלו ככה, שעושה לו קרץ' קטן, לא, לא, אפילו אם בן אדם בגיל 50 ומשהו, רולה, הקדוש ברוך הוא שואל אותו, היקה, מה עשית פה בעולם הזה, מה אתה עושה, כן? והאדמור הזקן מספר אחר כך שהתשובה שהוא ענה על השר הזה, היקה הזה, יחזיר אותו לעולם. שהוא דווקא כשואלה לגוי הזה את העניין שיש היקה, שהקדוש ברוך הוא שואל מה אתה עושה פה, מה התפקיד שלך פה בעולם הזה, יום יום אבי דוד אתה, כל יום יש לך פה פעילות, כל יום יש לך פה להתעסק איתו, בעולם הזה דווקא, לעשות לו ידבר דיאר בתחתונים, זה מה שהוריד אותו, הוא היה כבר במצב של כלות הנפש. זה היה הבייגלה, זה היה החמאה שהוריד אותו פה כן? לחזרה לעולם הזה. טוב, אז אנחנו נחזור ללשון של הרבי. תורת החסידות מבארת, ועיין גם באור החיים הקדוש, שהחטא של שני בני אהרון לא היה חטא כפשוטו, אם אפשר טיפה יותר רעש. ולזוז לי מול העיניים, ומה זה יודע לכם? בקיצור, תורת החסידות מבארת, ואין גם באור החיים הקדוש, לא באמת, שהחטא של שני בני אהרון לא היה חטא כפשוטו, חס ושלום. חטאה מתבטא בכך שנתנו, שדבקותם העצומה והקדוש ברוך הוא תביאם לידי כלות הנפש. זהו פירוש בקורבתם לפני השם עד שוימותו. וזה נחשב לחטא. אני קורא עד הסוף ונחזור אחר כך לבאר.
כי אף שאדם צריך לרצות ולעשות שעבודתו תהיה באופן שיבוא לידי התפשטות הגשמיות. היחד עם זה נדרש ממנו שבעת שהוא עומד בקלות הנפש, רצו יעורר בקרבו את השור. לשוב, לעסוק בעבודה של נשמה בגוף דווקא. בעולם הזה, כמאמר הזל, על כורחך אתה חי, ולהשלים את הכוונה העליונה של דירה בתחתונים, לא לצאת מהעולם, אלא לעשות מהעולם עצמו דירה לקדוש ברוך הוא, כיוון שאצל נדב אביהו היה רצו, ללא שהיה, שיהיה אחר כך שוב, נחשב הדבר לחטא. עכשיו אנחנו נסביר. נסביר את הסיפור הזה, למרות שהרבי אמר את זה בצורה כל כך יפה, כן? אבל אנחנו נחזור במילים שלנו, טוב ללעוס דברים לפעמים פעמיים ככה, להיות מעלה גירה, לעוס שוב ושוב. אז באמת, מה שאנחנו מבינים כבר, זה שהחטא של נדב ואביהו, זה לא היה חטא כפשוטו. מה זאת אומרת לא חטא כפשוטו? זה לא חטא שמגיע מאיזושהי תאווה. אנחנו מכירים חטאים שמגיעים מאיזושהי תאווה, מאיזושהי נפילה, מאיזשהו עצלנות, מאיזשהו עצבות, לא יודע, מאיזשהו כל מיני עניינים שהם לא כל כך, לא שווה לי, לא, אין מה להתגאות בהם, כן? אז זה החטאים שאנחנו מכירים. החטא שלהם היה, תחשבו, אני יודע מה, כמו, מה ההבדל, כן, בין, נגיד, ספורטאי, אוקיי, בוא ניקח ספורטאי, ספורטאי שאחד כאילו, לא יודע מה, הוא חשמע, יש לך פוטנציאל, תתאמץ, אבל הוא עצלן, לא יודע מה, כן, בחור, לא ספורטאי, חיה, לא חשוב מה, אבל עצלן, לא יוצא לדרך, לא עושה כלום, לא מזיז את עצמו. זה בקיצור, זה אחד, זה תאוות רגילות שאנחנו מכירים אותם, יש לו הנפילה שלו, זה מה שנקרא חטא, כן, החטא שלו זה חטא שקשור בתאוות, בעצלות, אנחנו מכירים את זה, זה הסגנון שאנחנו מכירים. תחשבו עכשיו על בן אדם, שנוטה, הוא, יש לו התלהבות יתר, מתלהב ומתלהב, ונגיד, אני לא יודע מה, אם הוא ספורטאי, אז הוא מביא את הגוף שלו עד לקצה גבול היכולת שלו, עד שהוא מתמוטט ומתרסק. או אם הוא חייל, הוא רוצה להיות, להוכיח את עצמו ולרוץ, והוא לא חושב לפעמים על הסכנות שעובדות בדרך. וכל מיני הרפתקאות, אנחנו מכירים את הדבר הזה. מה ההבדל בין, כן? לא עלינו, כן, לא עלינו, בן אדם שמעצלות, נגיד עכשיו אני לוקח את המשל הזה של המלחמה, חייל שלא עשה שום דבר ולא עשה מה שצריך ומעצלות או פחדנות וכו' וכו', ובסוף קרה לו משהו, ובחינתנו הוא נפטר מהעולם הזה, כן, בחינתנו זה הסיפור של לבן אחד שנתן מעצמו כל כך הרבה ויצא מגדרו, פשוט לא חשב מספיק, או לא, מההתלהבות שלו רץ, גם הוא הלך. או גם הוא, דוגמאות פחות קשות. הספורטאי הזה גם כן הביא את עצמו לקלות הנפש, נשבר לו, הגוף לא יכול לתפקד, הרסנו פוטנציאל אדיר שלא יתממש יותר לעולם. אותו דבר זה לא יתממש, ואותו דבר זה לא יתממש. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם שזה חטא מסוג מסוים מאוד. וזה סוג, זה חטא, החטא השני זה חטא שקשור בהתלהבות, זה לא חטא רגיל, לא כולם מגיעים לזה. לא כולם מפתחים כזאת תאווה, זה לא תאווה, כזאת השתוקקות, או. זה קשור בתאווה, והחטא של נדב אביהו קשור בהשתוקקות, בכמיהה, ברצון לקלוט הנפש, בדבקות כל כך גדולה, וזה סיפור אחר לגמרי. אי אפשר להגיד שזה, כן, למרות שאנחנו מדברים פה על חטא, תכף הרבי אומר שזה לא דבר רצוי, זה לא דבר רצוי, וגם הוא לא דבר רצוי, אבל פה מדובר במשהו שקשור ביצר הרע, בנמיכות, בסתרא אחרא, בכל הדברים שאנחנו מכירים, ושם אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. על מושג שנקרא רצו בלא שוב, רצו בלי שוב. אז מה החטא שלהם? החטא שלהם זה שגם כן, הקדוש ברוך הוא מבקש מזה, הוא מבקש מזה, שיהיה לו יתברך דירה בתחתונים. הוא רוצה שעם ישראל יברר את העולם הזה, את חלקו בעולם, כן, את הרכוש שלו, את כל מה שיש לו נגיעה עליו בכסף, משפחה, ילדים, כל העניינים האלה שלו, ואת נפשו הבעמית גם כן, שני הדברים שמוזכרים, זה לברר את נפשו הבעמית וחלקו בעולם, ככה מוסבר את הרכוש שלו. שני הדברים האלה הוא צריך לטפל בהם, בשביל זה חייבים להיות נשמה בגוף. אי אפשר להיות בטלן מצד אחד, ומצד שני אי אפשר לצאת מהגוף, אפילו לא ברמה של כלות הנפש, מרוב התלהבות לדבר, אתה שוכח את המשימה העיקרית שלך. זה מה שקרה אצל בני אהרון. כן? היה להם רצו ולא היה להם שוב. אני, כשאני מופיע, כן, הרבה פעמים, נגיד שאני עושה קיסריות, בהופעות זה לא כל כך קורה לי, צוותא 2 וזה, באינטימיות זה כבר לא קורה לי, אבל כשאני עושה קיסריה, נגיד, אני בכזאת התלהבות, אני לא יכול לישון אחרי הופעה.
כן, האורות, הזה, הכתבים, החבר'ה, הכל. אז בדרך כלל מההתלהבות, מההתרגשות, כן, קשה לי מאוד, קשה לי מאוד להרגיע את עצמי. קשה ללכת לישון אחרי דבר. קשה מאוד לבן אדם שהוא חווה חוויה עכשיו, חוויה מרגשת, כולם מכירים את זה. טוב, לא כולם עושים קיסריות כמוני, אבל כשבן אדם עכשיו לא יודע מה, אפילו, אני יודע מה, לא משנה מה, הוא אמר דבר תורה, הוא עשה איזשהו, זה, הוא היה שליח ציבור, בדרך כלל קשה לו להרגיע את, את הרגשות, את המים הגועשים שיש בתוכו, להנמיך אותם. לוקח לו יותר זמן לפעמים, כן, לחזור לכלים. זה יש כאן הרבה פעמים שבחסידות מסבירים שאחרי תפילה, אחרי התלהבות של תפילה, לך תלמד תורה, כן? אם רץ לבך, שוב לאחד. זה המהלך. אם אתה מרגיש שאתה בהתלהבות, אתה חייב להחדיר את זה למטה, להוריד את האורות האלה אחר כך, לך תלמד תורה, רוץ מהתפילה לבית המדרש, ככה צריך להיות, מבית הכנסת לבית המדרש. להחדיר את הדברים האלה בעולם הזה, להוריד אותם למטה. לך תתעסק, תכריח את עצמך להתעסק בדברים יבשים, בדברים, כן? בדברים יומיומיים, בדברים, כן? הרגש זה לא מטרה, הרגש זה כלי להביא אותך לעבודת השם בצורה חיה, אבל זה לא מטרה בפני עצמה, התלהבות, האהבה, כל הדברים האלה זה כלים. טוב, בוא נמשיך. אז אמרנו, כן, אז כיוון, אני חוזר על השלוש שורות האחרונות בפסקה הזאת, וכיוון שאצל נדב ואביהו היה רצו ללא שהיה אחר כך שוב, נחשב הדבר לחטא, כן? צדיקים כאלה, וצריכים להבין, כמו אדמור הזקן, שבסוף הקדוש ברוך הוא חילץ אותו מהרצו בלי שוב הזה, מהקלות הנפש הזה, כן? מה שאנחנו מכירים גם מהתפילה שלו, וגם מה שסיפרתי לכם עכשיו מהזמן של המאסר, אדם יכול להביא את עצמו למצב כזה שהוא אומר, וואלה, הקדוש ברוך הוא רוצה אותי פה, לקח אותי, אני משתוקק לראות, כן? את האור הזה מבפנים, הם נכנסו ביום הכיפורים, לא פחות ולא יותר, נכנסו ביום כיפור לפני ולפנים, ולכן חוזר ושונה הפסוק פעם נוספת, וימותו. אתם זוכרים, שאלנו את השאלה הראשונה הייתה, למה יש כפל של לשון? כן, מה אמרנו? אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. מה מוסיף לנו הלשון למותו, אם אנחנו כבר, שהם כבר מתים לפני כן? אז הוא אומר, זה הימותו. הימותו היה בעשייה, הוא היה בפעולה. עצם העובדה שהם רצו להמשיך ללכת קדימה, ללכת עם ההתלהבות, עם הכמיהה שלהם להידבק עם הקדוש ברוך הוא, זה היה מהלך, זה היה מחשבתי, זה היה תודעתי. זה מה שאומר, הם פעלו את זה. ולכן היה, התוספת של המילה וימותו היא מאוד משמעותית. והיא הולכת להסביר לנו עכשיו, אמרנו ששלושת הסיבות שמסבירים לנו במדרש, מדוע בני אהרון מתו, אז בעצם הכל יושב הכל יושב וכלול בתוך המילה וימותו. לכן חוזר ושונה הפסוק פעם נוספת וימותו. זה ביאור מדוע בא מות שני בני אהרון. חטאה מתבטא בכך שבקרבתם לפני השם וימותו. הדגש של המילה וימותו, קירובם לקדוש ברוך הוא היה באופן של וימותו, רצו ללא שוב. בעצם זה מה המהלך שהם עשו, עשו רצו ללא שוב. בדיוק. על פי זה יובן גם איך מרומזים בפסוק הפרטים של חטא בני אהרון, אמרתי לכם, עכשיו הכל יהיה מרומז במילה הזאת. עכשיו נסביר את זה אחד אחד, שלושה רעיונות, מדוע הם נפטרו, כתוב במדרש, ועכשיו אתם נראה את זה. אז הנקודה של כל אלו היא רצו ללא שוב. נכנסו לפני ולפנים, הם נמשכו ועלו למעלה, מעלה עד לפני ולפנים, מבלי שיחשבו לשוב למטה. כן, אז זה כבר דבר אחד, אתה נכנס, לא חשבת אף פעם איך תצא. אני נכנס עכשיו לשדה מוקשים, נכנס לשדה הקרב, לא חושב איך אני אצא מפה, איך יחלצו אותי, לא חשבת על חילוץ, תוכנית חילוץ, אני הולך, אני אסתדר, אני, ולא חשבת מה יקרה ואיך יחלצו אותך, אם יהיה תקלה, כלשהי, על זה לא חשבת. אז זה הפרט הראשון. הם נמשכו, עלו למעלה, עד לפני ולפנים, מבלי שיחשבו לשוב למטה. הדבר השני, כן, זאת אומרת, הכלל הראשון היה שרצו בלי שוב הם נכנסו, בכלל בלי לחשוב אם יש מעלית שמורידה אותם. אנחנו נקפוץ ונראה מה יהיה אחר כך. דבר השני, מחוסרי בגדים, כן, מחוסרי בגדים מרמזים על לבושי המצוות. או, אז בשביל זה באה תורת החסידות, להגיד לנו מה זה מחוסרי בגדים, הם לא נכנסו ערומים, הם נכנסו, הפשט אמרנו, שהם נכנסו בלי הבגדים הנכונים.
יש בגדי זהב, יש בגדי לבן, צריך להחליף אותם, צריך לטבול, איך זה נקרא, לתאר ידיים ורגליים, בין אחד לשני, אבל הם לא נכנסים עם הבגדים הנכונים, אז זה נקרא שהיו מחוסרי בגדים, כלומר הכוונה שלא היו להם את הבגדים הנכונים, והפירוש החסידי מסביר שמה זה בגד, בגד הוא לבושי המצוות, כן? סליחה, לבושי הנפש, זה, אז היה חסר להם בלבושי המצוות, מה זה מצוות? מצוות, זה תכלס, התעסקות בענייני עולם הזה. זה מצווה, מה זה מצווה? אתה לוקח אור של בהמה גס, אתה הופך אותו לתפילין, אתה לוקח זה, אתה פה שם, אתה לוקח מאכלים טובים, ואתה עושה עונג שבת. התעסקות בענייני עולם הזה, אתה לוקח כסף, אתה עושה מנות צדקה. אז הוא אומר, בגדים מרמזים על לבושי המצוות המלובשות הרי בדברים גשמיים, הם לא התמסרו לקיום המצוות כפי שהם מלובשים בדברים גשמיים, כדי לזכך את העולם, אלא שאפו רק לצאת מהעולם ולהידבק בתכלית הרוחניות. לא היו להם בנים, זו התשובה, זה היה הפירוש שלו, מה זה לא היה בנים? אותו הסיפור בדיוק, מה זה שיש לך בנים? אתה צריך להביא לילדים מטרנה, צריך להביא להם חיתולים, צריך לדאוג להם לפה, בייביסיטר, מעון, עניינים, זה הכל כסף. אז יש לך רכה, מה שנקרא, רכה, אתה חייב כל הזמן לחזור למציאות, אתה לא יכול עכשיו, כן? להתחיל לפרוח ולא יודע מה לעשות, אתה חייב לחזור ולטפל. שער גידול בנים, יש לך התעסקות עם העולם הזה. אותו דבר גם כן הסיפור הזה שלא היו נשואים, אותו סיפור. איפה זה כתוב פה? כן, כתוב פה, התמסרו לקיום מצוות כפי שהם מלובשים ודברים, כן. רק שנייה. הם לא התמסרו לקיום המצוות כפי שהם מלבשים בדברי גשמיים כדי לזכך את העולם, אלא שאפו רק לצאת, כן, לא היו להם בנים ולא היו להם נשים, זה אותו עניין, לא עסקו במצוות פריאה ורבייה להמשיך נשמות בגופים, כן, מה זה בנים? בנים הכוונה להחדיר נשמות בגופים, שזה כל התכלית, כל העניין של הסיפור של לעשות לא ידברך דירה בתחתונים, להמשיך פה עוד אור אלוקי בתוך העולם הזה, והכי הכי חזק בסיפור הזה זה אין סוף, מתי מתגלה אור אין סוף בתוך גוף גשמי, זה דווקא בעניין של פריאה ורבייה, שמה יש את הגילוי הכי חזק של האין סופיות של הקדוש ברוך הוא. אז בדבר הזה הם לא עסקו, לא התעסקו, לא היה להם מערכה, מה שנקרא, לא היה להם, הם היו במתח גבוה כל הזמן, ולא היה חיבור לקרקע. להמשיך נשמות בגופים, עבודתם הייתה בתנועה הפוכה, איזה תנועה הייתה להם? לצאת מהגוף, הם רצו לצאת מהגוף. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעשה פרו ורבו, זה המצווה הראשונה בתורה, כנס, תחדיר לפה נשמות בתוך גופים, לתוך העולם הזה. מה הם עשו? הרעיון שלהם היה איך אנחנו יוצאים מהבעיה הזאת שקוראים לגוף. מפריע לנו להיות דבוקים הקדוש ברוך הוא. אז גם, אז מבחינה הזאת הם פספסו, בסופו של יום זה בא מדברים טובים. זה בא ממשיכה טובה. זה בא מרצון להוכיח את עצמם, נגיד ככה, כן? להתעלות על כל העולם, להיות הכי הכי קרובים לקדוש ברוך הוא. אוקיי? מצד שני, הם פספסו את כל המטרה, בסופו של דבר זה נחשב לחטא, כי הם הכתיעו, חטא מלשון להכתיע, הם הכתיעו את המטרה של לעשות לו להתברך דירה בתחתונים. טוב, יש פה הערות ארוכות ומאוד מאוד יפות, אבל אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, מי שיצא, יש לו חלק ג' בבית, יוכל לעקוב אחרי זה. אנחנו באות ג', רש"י מבאר שהציווי ואל יבוא בכל עת אל הקודש. בזאת יבוא אהרון אל הקודש, הנאמר מיד אחרי מות שני בני אהרון, בא לשלול ולהזיר, שלא להתנהג באופן העבודה של שני בני אהרון. צריך להבין, על פי הביאו האמור, איכן מרומז בציווי זה שלילת העבודה של רצון ללא שום. ולהבין זאת, נמשיך עוד טיפה ונסביר תכף, ולהבין זאת יש להקדים איך שייך בכלל להיות במצב של שוב, תוך כדי אחיזה בדרגה כה נעלית של רצון. אופה, איך זה מסתדר בכלל? עוד שאלה. אז קודם כל, הסברנו כבר בהתחלת השיעור, זה שלפי מה שרואים אחרי הסיפור של... של בני אהרון, שם כתוב שלא ייכנסו שטויי יין למקדש. אז אמרנו, זה כמו שבן אדם אומר לחבר שלו, תלבש סוודר, ככה רש"י מסביר, שלא תצטנן כמו פלוני. מצד זה שאנחנו מבינים שאוסרים עליהם להיכנס שטויי יין למקדש, אנחנו מבינים שהם נכנסו שטויי יין למקדש. זה היה עוד סיבה, במקום אחר מופיע הסיבה הזאת, מה קרה להם? נכנסו שטויי יין. זה שאלה ראשונה. זאת אומרת, מה רש"י בא לשלול עם הסיפור הזה?
כאילו, מה, לא רשי, סבא, מה, מה התורה בא, מה, מה היא באה לספר לנו? כן? אל יבוא אהרון אל הקודש, כן? זה שאל יבוא בחולת אל הקודש, אז צריכים להבין את הדבר הזה. והדבר השני, אומר, איך בכלל יכול להיות, צריך להסביר את זה, אומר, איך יכול להיות בכלל מציאות? אתה דורש בבן אדם שיהיה לו רצון, שיהיה לו התלהבות בעבודת השם, שיהיה לך אהבה, שיהיה לך עירה, זה לא איזה דברים תעשה אותם כלאחר יד, או תעשה אותם כמו איזה פסל, או כמו איזה, איך זה נקרא, מצוות אנשים מלומדה בקרירות, אתה צריך, דורשים ממך להתלהבות, דורשים ממך, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אבל מה, מצד שני אומרים לך, תוך כדי שאתה מתלהב, תהיה גם כן בשוב. אז מה אתם רוצים מאיתנו? תחליטו. אז זה מה שהוא שואל פה. אומר, תוך כדי, איך אפשר להיות במצב של שוב תוך כדי האחיזה בדרגה כה נעלית של רצו, עבודת הרצו ככל עבודה, הרי צריכה להיות באמת, כאשר הוא נמצא בעבודת הרצו, נדרש ממנו שאהבתו לקדוש ברוך הוא תהיה בכל מאודיך, שמאוד פירושו ללא הגבלה, שיצא מכל הגבלותיו, שכן כל זמן שיש לו עדיין אחיזה וקשר מהגבלה של כלים, שכל וכיוצא בזה, הוא עומד ברצו ללא כל הגבלות, אין זה בכל מאודיך, וכאשר הוא עומד ברצו ללא כל הגבלות, כיצד יכול להיזהר מקלות הנפש? אלא אדרבה, שיהיה אצלו המצב של שוב. אז כן, אז זה לא מסתדר, איך שתי הדברים יכול לקרות ביחד. ידוע בזה שהזהירות צריכה להיות מיד בתחילת הרצו. אם קירובו לאלוקות בתנועה של רצו, באה לא משום שדורש טובתו שלו, משום שיודע שקרבת אלוקים לי טוב, אלא שהרצו בא אצלו הוא כדי למלא את רצון העליון, נקרא רגע עוד טיפה ונסביר, אך את הציווי, ציווי הקדוש ברוך הוא, ואהבת גומר בכל מאודיך, הרי מאחר שהוא מתכוון לבצע לא את רצונו, אלא את רצון העליון, ויודע שהכוונה העליון בבריאת העולם היא שיהיה לו קיום, לא לתוהו בראה לשבת יצרה, ומילא נקבע אצלו הרצו, מלכתחילה באופן כזה, שלאחר רצו יהיה בתנועה של שוב. מה הוא אומר? לא, זה לא יותר מסובך, זה דווקא יותר טוב. הוא אומר שלכל רצו שלך אתה צריך להבין, מה זה רצו? אם יש לך רצו והתלהבות לעשות את רצון השם, כן? יש לך כזה משיכה. אז אתה צריך לזכור, אם אתה ספורטאי, כן? אתה רוצה להתאמן ולהתאמן ולהתאמן ולהוכיח לצבירה, בסוף מה קרה? נקראים לך שרירים, לא יודע מה, יש לך כל מיני תופעות שאתה לא יכול ללכת לתחרות בסוף. מה הרווחת? אתה לא הרווחת בזה כלום. אתה צריך לזכור את המטרה העליונה. המטרה העליונה היא קודם כל להתחרות. אתה צריך להיות פה, אז אתה חייב לשים לך ברקס, אתה חייב, אז תהיה אולי פחות, כן, פחות מושלם, פחות מושלם, אבל לפחות תהיה, והמטרה העליונה היא, אם אתה שם את המטרה העליונה, כן, אז זו השאלה, הוא אומר פה ככה, אם אתה בא לעבוד את עצמך, אם אתה בא לרוץ עם ההתלהבות שלך, זה סיפור אחר, אבל אם אתה בא לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אתה זוכר את המטרה העליונה של הקדוש ברוך הוא, קודם כל זה שאתה תהיה פה בגוף גשמי, הוא ברא אותך, אז ודאי שהוא צריך אותך פה. אם הוא ברא אותך, הוא צריך אותך פה, אז אל תעשה כל מיני קונצים. בסופו של דבר, אתה תצא מהגוף, לא הרווחנו בזה שום דבר. אז זה הסיפור. בדרך, יש איזה הרבה, יש הרבה פעמים שבאה מתלהב ומתלהב ומתלהב, ולא שם לב שזה לא, לא בשום, לא בכלים. כן? נכון, לא זו עבודה, לא בכלים, או נכון, יכול. אבל אנחנו שאלנו שאלה, איך יכול להיות שתוך כדי הדבר הזה, אתה צריך להיות גם במהלך אחורי. לנסוע גם קדימה וגם אחורה ביחד, לא. אז תקחו משל עכשיו, יש תכף הרבי נותן פה משל הכי יפה בעולם, אבל אני סתם אדבר במילים שלי, תקחו אדם שקופץ עכשיו, אני יודע מה, אני לא יודע מי נהנה מהקפינה, אבל יש אנשים אוהבים לקפוץ ממטוסים, אני לא שם, אני אף פעם לא הבנתי את זה. יש פה, אני קופץ לפני חודשיים. כן? יש לי תשובה על השאלה. אבל רק שנייה, רק, אז תחשוב שאתה קופץ ממטוס, כן, הקפיצות איך זה נקרא, כן, אבל תוך כדי שאתה קופץ ואתה הולך להגיע לסקסטאזה, השיא האדרנלין בגוף שלך, זה משהו שאתה לא חווית בכלל מהעוצמות של ההורמונים שנשפחים לך לתוך הגוף, תוך כדי הדבר הזה אתה חייב, במקביל, זה לא מפריע, במקביל שיש לך מצנח על הגב, והיד שלך על הידית, ואתה כל שנייה גם כן דואג שהדבר הזה ייפתח. ואתה קופץ בידיעה שהמצנח שהוא הכי טוב, ומי שקיפל את המצנח ועשה את זה את העבודה הכי טובה, אתה לא מתפשר על איכויות, למה זה החיים שלך, וכו' וכו' וכו', כן? זאת אומרת, אתה, תוך כדי הסיפור הזה, אתה, מצד אחד, אתה מפיל את עצמך, איך אומרים, זורק את עצמך, מצד שני, אתה גם כן דואג שיהיה לך איך לנחות. וזה קורה ביחד הדבר הזה, צריך שיהיה לך שיהיה התלהבות, אבל החשיבה שלך בסופו של דבר, איך אני נוחת על הקרקע.
אני הולך להתלהב פה עכשיו על המטרה בסוף, זה להיות חי וקיים. עם ההתלהבות הזאת אחר כך, להכניס אותה בתוך גדרי העולם הזה. אז הרבי הולך להביא עכשיו את הסיפור הכי יפה מתוך הגמרא. אז הוא אומר ככה, שידוע בזה שהזהירות צריכה להיות מיד בתחילת הרצו. אם קירובו, כן, כבר בהתחלה באמת צריך שיהיה לו את המצנח על הגב. אם קירובו לאלוקות בתנועה של רצו באה, לא משום שדורש טובתו שלו, משום שיודע שקרבת אלוקים לי טוב, אלא שהרצו באה אצלו הוא כדי למלא את הרצון העליון, אני חוזר לפסקה האחרונה, כן. את ציווי הקדוש ברוך הוא, ואהבת גומר בכל מאודיך. כן, אם אני הולך לקיים את הרצון של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה בסוף אותי פה. הוא לא רוצה אותי גיבור מלחמה, כן, שהלך וקפץ על רימון. יכול להיות שתקפוץ על רימון כדרך, לא יודע מה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה אותך פה חזרה. זה לא תכלית, זה לא המטרה לקפוץ על רימון. יכול להיות שצריכים לקפוץ על רימון לפעמים, אני לא נכנס לזה עכשיו. אני רק אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה אותך חי על קידוש השם, לא מת על קידוש השם. יש מדרגה יותר גבוהה מלמות על קידוש השם. לחיות על קידוש השם. רוצה אותך פה, משפחה, ילדים, ארנונה, מכוניות, חנייה, טסטים, לא יודע מה. כל הבלגן של העולם הזה, צריך אותך פה. אז הוא אומר, אז אם אתה רוצה לבצע את רצונו, של הקדוש ברוך הוא, כן, לא את הרצון שלך, את הרצון העליון, ויודע שהכוונה העליונה בריאת העולם אשתיה, היא לא תאו ברא, אלא שבת יצרה, וכל העניין הזה דירה בתחתונים, אז לשם צריך לכוון, שכבר בתחילת הרצו, אתה תחשוב בסופו של דבר, איך אתה מוריד את זה בכלים, כן? לאן זה הולך? לאן הולך הכסף? אתה צריך שיהיה לך לכל שקל את המקום שלו, את הקופת הצדקה שלו, את העניינים שלו. איפה אתה הולך? איפה אתה הולך לעשות לו ידברך דירה בתחולים, כל הטוב הזה שיכול להשיג בעצמך. לפי זה גם יובן, המסופר בגמרא, ארבעה נכנסו לפרדס. כולי. בן הזי, הציץ ומת. מי זוכר את הסיפור הזה? ארבעה נכנסו לפרדס. פרדס הכוונה לא לפרדס של תפוזים. פרדס הכוונה נכנסו לרבדים, לעומק, עומק התורה. רבדים על רבדים רוחניים, אחד מהם נקרא פשט, פרדס, פשט, רמז, דרוש וסוד. בסופו של דבר הם עברו את כל הארבע מהלכים האלה, כשמדובר גם כן בפעולה פיזית ממש של עליית נשמה, הם עשו עליית נשמה, יציאת הגוף, יציאת הנשמה מהגוף, כן, יש כאלה מקרים, לא מעטים, מסופר גם על גדולי החסידות, על גדולי ישראל בכלל שעשו את הפעולות האלה, הם נמצאים, היית רואה את הגוף שלהם עומד, כמו חדר ריק, העיניים בוערות, והם לא מרגישים שום דבר במה שקורה סביבם, לא רעש, לא צליל, לא מגע, שום דבר, והם פשוט נמצאים ברמה רוחנית שונה בתוך העולם הגשמי שלנו, פשוט נמצאים בתודעה אחרת לגמרי. אז זה נקרא, נכנסו לפרדס עליית נשמה בשביל מצד הכמיהה שלהם להידבק ולראות מה קורה בעולמות עליונים, זה מה שהם עשו. אנחנו מכירים את זה גם כן מהבעל שם טוב, מהדמור זקן, מכירים את זה הרבה צדיקים. הייתי מספר לכם בעצמי, אבל לא, זה לא המקום כזה. לפי זה גם יובל המסופר בגמרא, ארבעה נכנסו לפרדס, חולי בן הזי, הציץ ומת. כן, מה קרה עוד? היה שם אחד שקיצץ בנטיות, כלומר, הוא, יש אחד שמת, אחד שקיצץ בנטיות, זאת אומרת, הוא התפקר, השלישי, מה קרה לו שאני לא זוכר כבר? השתגע, נכון. אחד השתגע, אחד מת, אחד קיצץ בנטיות, זה בן זומה. כן, אחר. ואלישע בן אבויה. נכון, אלישע בן אבויה, בן זומה זה זה ש... אז מה, איפה אני התבלבלתי? בן זומה זה שהשתגע. יפה. ורבי עקיבא, היחידי שכתוב עליו, שהוא נכנס בשלום, יצא בשלום. נראה בפנים מה הוא כותב פה. אז ככה, יש לנו את בן הזי שהציץ ומת, בן זומה, היום שמעתי את הסיפור על בן הזי, שמעתם במה את הסיפור על בן הזי? הוא היה חתן של מי? של רבי עקיבא, הוא היה תלמיד הכי חזק בישיבה, לא הפסיק ללמוד, לא הפסיק ללמוד, לא עזב את הספר. אז רבי עקיבא התלהב, כמו ש אשתו שלחה אותו ללמוד תורה, הוא חזר אחרי 12 שנה ואחרי זה עוד 12 שנה. ככה היה גם בן אדם, הוא חיתן את הבת שלו עם אותו סיפור, בקיצור. הבן אדם הזה הלך לחתונה, הלך ללמוד תורה, ורבי עקיבא מצא שהוא הכי, הוא רוצה שהוא יהיה חתן של הבת שלו. והבעיה הייתה שהוא לא היה כלי לזה, הוא לא היה שייך לחתונה, אחרי שהם התחתנו, הוא אמר לה שהוא לא בנוי עכשיו לחיתולים, לעניינים,
לא שייך לו הדברים האלו, הוא לא קשור לזה, הוא רוצה ללכת ללמוד תורה בישיבה, זה מה שהוא רוצה. רק רוח. בסופו של דבר מה שקרה לו באמת, זה מה שקרה לנדב ואביהו. הוא עלה למעלה ומת. כאילו הוא רצה כלות הנפש, זה היה המשיכה שלו. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותה בו. נדב ואביהו רצו ללכת כלות הנפש, קיבלו כלות הנפש. נכנסה, איך כתוב, שנכנס שני חוטים של אש והשמיים לתוך הנחיריים שלה והוציאה את נשמתם, אותו דבר גם קרה לבן הזי. טוב, לענייננו, אז כתוב ככה, כל אחד קרא לו מה שקרה לו, ורבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום, ככה הגמרא מספרת. לכאורה ההבדל בין רבי עקיבא ואחרים הרי מתבטאת רק ביציאה מהפרדס, איך כל אחד מהם יצא, נכון? זה נחת, ככה, זה נחת על הרגליים, זה נחת על רגל אחת, זה נשבר לו האגן, זה נשבר לו הגב, בסדר. אז היינו צריכים לדעת איך כל אחד נחת. אבל מה הגמרא מספרת לנו? שומע אילן? אילן, אתה שומע? אתה חייב לשים משהו בפה בשביל שלא זה, אה? בדיוק, אז תרד אלינו. אז הוא אומר, אז הוא אומר, ההבדל בין רבי עקיבא ואחרים הרי התבטא רק ביציאה מהפרדס, כן? איך הם נחתו? אז מה הוא אומר? שרבי עקיבא יצא בשלום, זה מה שמעניין אותם. ואילו בכניסה לפרדס לכאורה לא היה כל הבדל ביניהם. מדוע אם כן מציין את הגמרא שרבי עקיבא נכנס בשלום? אה? אילן, מה החידוש היא אומרת הגמרא? הגמרא אומרת שרבי עקיבא נכנס בשלום, יצא בשלום. רבי שואל שאלה, מה הגמרא מוסיפה לנו בזה שהוא נכנס בשלום? מה זה מעניין? מוסיפה לנו מעניין איך הוא יצא. מה הסיפור שהוא נכנס בשלום? כי הוא בא כבר שלם, גם בעבודה של מטה. אז זה לא שהוא בא בשלם, הוא בא בדיוק, הוא בא במחשבה, איך אני יוצא משם, הוא בא בשלום, כן? הוא נכנס בשלום. אני נכנס, אבל אני רוצה לדעת שיש לי מכשיר קשר, אם קורה לי משהו, שמישהו יחלץ אותי, שיש לי מפות איך לחזור, אני רוצה להבין מתי יוצאים, מתי חוזרים, אני רוצה לדעת, אתם נוסעים, מה שיהיה יהיה, שם יעזור, אני לא ככה. אתם קופצים, אני רוצה לדעת מה המצלח שמחובר אליי קודם. קופצים, אני רוצה לדעת איך אני נוחת. אל תספרו לי סיבה, אני רוצה לדעת איך אני נוחת. כי אם אני לא נוחת, בשביל מה זה היה כל הסיפור הזה טוב. אם אני יוצא עכשיו למלחמה, כן, ולא בונים פה בסופו של דבר, מהאור הגדול הזה, לא בונים פה מדינה בסוף, לא בונים, אז מה זה שווה כל הסיפור הזה? אם בסוף אתה נותן את המדינה לגויים, בשביל מה יצאנו למלחמה? ראינו את זה במלחמת ישראל. הרבי קם הצעק על זה. מסיימים את המלחמה, יש כזה ניצחון גדול, יש כיבוש, הכל מסתדר לך פה, ובסוף אתה משחרר את זה, אתה באורות, אתה באופוריה של מלחמה כמו משוגע, אתה כאילו שטוי, שיקור מתחושות ניצחון, ומה שאתה עושה עם זה, בעצם אתה מפזר את זה, כאילו, זה לא, כאילו לא עבדנו בשביל זה. אז אני לא רוצה דבר כזה, אני רוצה שזה ירד למקום הנכון, שלא יהיה פה מה שנקרא זרע לבטלה, שהדברים האלה יהיו כמו שצריך, שיהיה, כן? אז כתוב על רבי עקיבא שהוא נכנס בשלום, וזה החידוש בעצם. וגם זה הסיבה שהוא יצא בשלום. אף אחד לא יצא בשלום. הוא נכנס בשלום, לכן הוא גם יצא בשלום. מהרגע הראשון שהוא נכנס, הוא חשב איך אני יוצא. אני הולך ליהנות, אבל אני רוצה גם לדעת מתי חוזרים, איך חוזרים, מה קורה. זה בסדר. איך אני מכניס את האור, את ההתלהבות, את הרגש, בתוך, מחדיר אותם בתוך העולם הזה. איך אני, כן, תראו, התורה שלנו ממה היא בנויה? אנחנו מדברים פה על אירועים של התלהבות גדולה, כן? כל מיני סיפורים כאלה שהיה לך פעם, היה לך אירוע כזה ואירוע כזה וכזה. איך זה חדר אחר כך בפרטים הקטנים? התורה שלנו עשויה ממה? מהלכות. הלכות, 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 מצוות קטנות, מעשיות, פשוטות. הגעת בזמן? הלכת להתוועד כל הכבוד, חאפת בשמיים מצוין. מתי קמת לתפילה בבוקר? זה הולך לפגוע לך בסדר יום שלך, זה הולך לפגוע לך בעבודת השם שלך, יפה מאוד. אז תבדוק מצד מה זה קורה, מצד ההתלהבות שלך, אתה רוצה להזין את עצמך, או שאתה רוצה לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא, ולכן בסוף זה חייב להיכנס פה בתוך גדרים מאוד מאוד ספציפיים. אז הוא אומר ככה, אלא שהפירוש הוא הציץ ומת של בן הזי הוא עניין של רצון ללא שוב. כניסתו לפרדס הייתה באופן של רצון לקדוש ברוך הוא מתוך כלות הנפש, כמו שהסברנו קודם, ללא שוב כלל. ועל דרך זה גם בן זומה, מה שלא היה אצלו השוב, ומשום שלכתחילה בשעת כניסה לא היה כניסה בשלום. אבל רבי עקיבא יצא בשלום משום שנכנס בשלום, זה החידוש של רבי עקיבא. כניסתו הייתה כדי למלא את רצון העליון לעשות שלום בפמליה של מעלה, בפמליה של מטה,
לחבר את מעלה ומטה ולחבר את העולם עם אלוקות. כיוון שנכנס בשלום, לכן יצא בשלום. כן, זה רמז שהרבי הולך לדבר פה לדעתי, אם אני לא טועה. הוא אומר, מה זה שלום? שלום זה מחבר, שלום מחבר שני הפכים. כן? אז שלום זה לחבר פמליה של מעלה עם פמליה של מטה. מה שאני רואה פה עכשיו, את ההתלהבות הזאת, איך אני מחדיר אותה למטה? היום כמה אנשים רודפים אחרי עניין כזה של התלהבות וכן, תן לי אור, תן לי אור, תן לי את, את הרגש החזק הזה, אז אתה נעזר בכל מיני חומרים חיצוניים, בכל מיני זה וכל מיני זה, נכנסו שטויי יין, זה אותו עניין, נכנסו שטויי יין למקדש. היין, מה היין עושה? הוא מוציא אותך מהמקום שלך, הוא נכנס יין, יצא סוד, הוא מרחיב לך, הוא פורץ את הגדרות שלך, אבל השאלה מה קורה בסוף? זה השאלה מה קורה בסוף. אתה יכול לקחת היום חתיכת קרטון קטנה ולהגיע לאורות חבל הזמן. השאלה מה קורה עם זה בסוף. איפה זה מתבוסס, איפה זה נופל. כן? כמה אומנים גדולים אנחנו מכירים כמה חיו התלהבויות, התלהבויות ובאות ולא שרדו את זה. הם היו חייבים לקחת כל מיני חומרי עזר בשביל להחזיק את עצמם כל הזמן למעלה ובסופו של דבר התמוטטו והלכו בגיל צעיר. הרמות. תקחו את כל גדולי ההתפרצויות הרגש, הם כולם הלכו בגיל צעיר, בגלל הסיפורים האלה. אז איפה היינו? ומה עשינו? וזו היא העזרה, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, וזאת יבוא, וכיפר בעדו ועד ביתו, שבה רמוזה שלילת העבודה של רצו אלו שוב. כן, מה היה ביום כיפור? כתוב, וכיפר בעדו ובעד ביתו. מי זה ביתו? הילדים, המשפחה, האישה, זה ביתו. זה הסיפור הוא בעצם. ועל ידי ועל, הלא, ביטול עצמי, שהרצון, וואי, זה חידוש יפה מאוד שם, תראו. נקרא את זה עוד פעם מתחילת הפסקה. וזו היא העזרה, ועל יבוא בכל עת אל הקודש. אז שמה, בדיוק. אז אני חוזר על הפסקה, וזו היא העזרה, אל יבוא בכל עת אל הקודש, בזאת יבוא גומר וכיפר בעדו ועד ביתו. אז הפירוש החסידי פה בא עכשיו ליותר עומק. הוא אומר, מה זה אל יבוא בכל עת אל הקודש? שבה רמוזה שלילת העבודה של רצון ללא שוב. על ידי הוועל, מה זה ועל? כוונה, הביטול, הביטול העצמי, כשהרצון הוא לא בקירוב האישי לקדוש ברוך הוא, אלא רק למלא את רצון העליון, אזי יבוא אל הקודש. ועל, כן? כן, ואם אתה לא בא עם הביטול הזה, אל תבוא לקודש, אל תיכנס שם. נכון, מה זה ביטול? ביטול זה שאתה מוותר על התענוגים החזקים שלך בשביל לקיים את הרצון של הקדוש ברוך הוא, שבסופו של דבר זה לעשות לו התברך. גם במצוות, גם בעלייה. בכל דבר, כל דבר זה ככה. אז הוא אומר, אלא רק למלא את רצון העליון, אזי יבוא אל הקודש, זהו גם פירוש, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, זאת הוא לפי ביור הזוהר, יראה וביטול. ודה תראה לאללה. כשישנה הקדמה של זאת, יראה וביטול, הרי גם אם יבוא אהרון אל הקודש, רצו ייכנס לפני ולפנים. לא יפריע לו הדבר, וכיפר גומר בעדו ועד ביתו. ביתו זו אשתו. אלא שוב, לענייני העולם, ועד רבה, אם חסר הביתו זו אשתו, אינה יכולה להיות כלל הכניסה לפני ולפנים. כן, אם הוא לא נשוי אמרנו, אין לו ילדים, שלא ייכנס לשם, לא שייך לילדים. לא שייך לצעירים. צעירים בדרך כלל זה אנשים... כן, שלוקחים ריזיקות, מתוזזים, קופצים, הם לא רואים את ה... קראתי משהו יפה, קראתי דבר חמוד, כתוב שאם בן אדם הוא זקן מופלג, לא יכול לשבת בבית דין, בסנהדרין. זקן מופלג. אז מה כותב שם רשי? זה יכול לחשוב שדווקא זקן מופלג, יש לו, כן, הרבה ניסיון חיים וכו'. אז כתוב שזקן מופלג, יש בו מעט אכזריות, ככה כתוב. למה? כי הוא שכח כבר צער גידול בנים. הוא שכח לצער גידול בנים, אז יכול להיות לו קצת יותר מדי אכזריות בגלל הדבר הזה, הוא לא מתחשב כל כך. כי בן אדם מתעסק, יש לו אבן רחיים על צווארו, מתעסק בענייני העולם הזה, להביא פרנסה וכו', אז אתה צריך קצת לרחם עליו. אז יכול להיות ש... אז אותו דבר פה, אצל צעירים זה בדיוק מהכיוון ההפוך, הם לא מכירים את זה בכלל, הם חושבים שכן, העולם שייך לצעירים, ובזה יסתם הסיפור. ומה שיהיה אחר כך, זה לא כך מעניין. אז הוא אומר, כי תכלית הרצו היא שהיא מושך בשוב, וכך גם ביציאה מלפני ולפנים, מיד ביציאה מקודש הקודשים, היה מתפלל אותו כהן גדול תפילה על פרנסת עמך בית ישראל, פרנסה בענייני העולם בגשמיות. יפה מאוד, אנחנו בעוד דלת. כל סיפורי התורה מלשון הוראה, הם הוראה לא רק ליחידי סגולה בלבד,
אלא לכל בני ישראל, כן? זה לא רק, הדברים האלה לא שייכים רק למי שיש לו, דיברנו על אדמור זקן, שיש לו קלות הנפש, דיברנו על הבעל שם טוב, על הארבעה שנכנסו לפרדס, שיודעים לעשות עליות נשמה, זה לא רק מדובר בצדיקים כאלה, אלא גם לנו יש ללמוד מזה הוראה בעבודת השם. כל סיפורי התורה מלשון הוראה הם הוראה לא רק ליחידי סגולה בלבד, אלא לכל בני ישראל, לכאורה. ההוראה מסיפור של אדם ואביו שייכת רק ליחידי סגולה, כן, כמו שאמרנו. לאלו שעומדים במדרגת רצון, קלות הנפש ממש, שאותם צריך להזהיר שלא יישארו ברצון ללא שוב. מהי ההוראה מכך לרוב ישראל, עד שאפילו ליהודים הנמצאים בקצה התחתון, הנחותים גם מהרוב, אפילו אנשים כאלה שהם קצת פחות אפילו מהסטנדרט. אלא כל אחד מישראל ישנם זמנים, אצל כל אחד מישראל ישנם זמנים, שבהם הוא נמצא בהתעוררות, בייחוד הוא כך בזמנים של למעלה הם עת רצון, בשבת, יום טוב ועוד יותר בימים של בהימצאו ובהיותו קרוב, אין, זה עשרת ימי תשובה וכו'. אני רוצה להוסיף עוד משהו, הרבי לא נותן דוגמאות כמו שאני נותן, נותן רק דוגמאות חיוביות, אבל בן אדם חס ושלום עובר תאונת דרכים, בן אדם חס ושלום קורא לו איזשהו מקרה של פטירה של קרוב, הוא נמצא במצוקה פיזית, הוא פתאום מבועל, הוא פתאום... מה קורה לו שיש לו תוררות, תוררות נפש, אפילו זה דבר שלילי, כן, הרבי לא נותן דוגמאות שליליות פה, אבל אני אומר לכם את זה, שבן אדם שיש לו גם תוררות מסיבות פחות טובות, כן, מה שקורה לו, המולקולות מתרחבות מהחום, מתרחבות, נהיה יותר אוורירי, יותר, הוא אומר, תנצל את ההזדמנות הזאת שהמרכב מפורק, אתה יכול, כן, כשהחלקים מפורקים, אתה יכול להרכיב אותם קצת בצורה חדשה, שונה. יפה, אתה יכול להשתמש בשבירה הזאת, בשביל לא לחזור למקום שהיית, בשביל להוריד את זה, את האור הזה, להוריד אותו לכלים. מה זה כלים? אמרנו, כלים זה לבושים, לבושים זה מצוות, לעשות עוד פעולה קטנה, עוד פעולה, להחדיר את ההתעוררות הזאת, כן? אבל הרבי מדבר פה על דברים טובים, אז למה אני מכניס דברים שליליים? אז הוא אומר, עשרת ימי תשובה בכלל, וראש השנה ויום הכיפורים בפרט, או בייחוד ביום הכיפורים יום קדוש, שאז הוא עומד למעלה מענייני החולין, שאגב, הוא מזכיר פה את יום כיפור, כי נדב ואביהו היו קשורים, כן, מה זה להיכנס לפני ולפנים? זה ביום כיפור רק מותר. נכון, אז זה מה שאומר לך, מה קרה ביום כיפור? אמרנו את זה הפסקה הקודמת, הכהן הגדול יוצא החוצה מקודש הקודשים, על מה הוא מתפלל? שיהיה פרנסה לעולם, שיהיה גשם ביתו, שיהיה ככה ויפה על ביתו, כיפר בעדו, ובעד ביתו. הוריד את הכל, בכל האורות הגדולים האלה, בסוף אנחנו רוצים פרנוס לפפלימוס, אוכל לילדימוס, מטרנוס, חיתולימוס, זה מה שאנחנו צריכים בסוף. וכאשר זה היה, אז הוא אומר, וראש שנה ביוקניה, בפרט, בייחוד ביום הכיפורים, יום קדוש, שאז הוא עומד למעלה מענייני החולין, מופשט מענייני העולם, אותם, איתם הוא קשור יום יום, וכאשר האדם נשמה בגוף, ויחד עם זאת נעלה מהעולם, עומד בתנועה של רצו, עליו לדעת שהרצו חייב להיות קשור עם השוב. אסור לכניסה אל הקודש שתהיה נפרדת מן היציאה מהקודש. זה משהו לא נורמלי, אבל זה יופי, זה כל זה תנועת התעוררות הגדולה ביותר ביום הקדוש לא תישאר נבדלת ומופשטת מהעולם, כי אם צריכה להיות החלטה איתנה להמשיך ולקשר את ההתעוררות עם חיי היום יום שלו, נכנס בשלום. בעת הכניסה אל הקודש צריכה להיות הכוונה לעשות שלום ולקשר את העולם עם אלוקות. וזה מביא לכך שאחר כך בצאתו מן הקודש היציאה תהיה בשלום, שביציאתו חזרה אל העולם עושה שלום ומקשר אלוקות עם העולם. זה החיבור, מה זה שלום? גשמיות ורוחניות ביחד. פמליה של מעלה עם פמליה של מטה. שכל ענייני העולם נעשים אצלו לשם שמיים, עד שהוא בא למצב שבכל דרכיך דאהו. תראו, גם אנחנו, תסתכלו מה זה, יש הרבי אומר, תעשה יום הולדת. תעשה יום הולדת, תעשה חגיגה. הרבי, אתה יודע שהרבי זה... מאיפה לומדים את זה אגב? זה קשור גם קצת... מה? לא, מפרו זה הדוגמה לא טובה, הרבי תמיד הביא את המדרש השני. למה חיכו לבית המקדש, חיכו לחטא בתשרי? למה עשו את זה בחטא בתשרי? באותו יום כיפור שבנו את המשכן, את המקדש לא צמו. למה חיכו? כי זה היה יום הולדת של האבות הקדושים, משהו כזה, זה היה שם. כאילו, זה יום מסוגל, הרבי הביא תמיד המדרש הזה, שזה יום מסוגל, יום הולדת זה יום גדול, קדוש, שהכוכבים מסודרים כמו שאתה נולדת, האור שלך יורד לצורה הזקה. מה אומר לך בסוף? החלטה טובה. כל האור הזה, כל הפרברגן, כל המשקה שאתה שותה,
החלטה טובה. תוריד את זה למטה בהחלטה טובה. יש לך התעוררות, יש לך התלהבות, יש לך זה, אני רוצה לשמוע החלטה טובה. לא משהו גדול, קטנה, החלטה קטנה. כן? איפה היינו? מה עשינו? יפה. האות ה. ההוראה בחיבור. ההוראה שבחיבור הכניסה אל הקודש עם היציאה מהקודש אינה רק בקשר לעבודה עם העניינים הגשמיים בצאתו מן הקודש, אלא שהדברים הגשמיים עצמם של האדם קשורים עם הכניסה לפני ולפנים. כי כל ענייני היהודי, גם ההשפעות הגשמיות בבנאי חי ומזון הרוויחי, הוא מקבל אותם ישיר מהקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו גומר ונתתי גשמכם בעיתם וגומר. יהודי יכול לקבל גשמכם בעיתם רק על ידי קיום תורה ומצוות, כן? שגם הדברים הגשמיים עצמם יהיו מחוברים. החשבון של שלום יהיה לי כי בשירות ליבי אלך, לפיו תהיה לו השפעה גשמית כשילך אחרי שירות ליבו שלא מהקדושה. חשבון זה יכול להתקיים רק לפי שעה, שכן סוף כל סוף חייבת חיותו של יהודי להיות בקשר ישיר עם אלוקות. כן, בעצם החיבור הזה, הכניסה לפני ולפנים לקודש הקודשים, למקום כזה גבוה, החיבור שזה עם גשמיות בעצם מביא את הבן אדם לתודעה כזאת שיודע שכל הגשמיות שלו מחוברת עם הרוחניות. ממילא גם השפע שירת לך קשור בדבר הזה, וגם זה מרומז בקשר של כניסה לפני ולפנים, אם בצאתו אל הקודש, דווקא אחרי זה, ועל ידי זה, שהכהן גדול היה לפני ולפנים, היה מתפלל ביציאתו ובקש פרנסה בגשמיות. יתרה מזו, אז באה המשכת הפרנסה בריבוי, ללא הגבלות, מאחר שהיא באה מלפני ולפנים, בגלל שהוא עשה את זה בצורה כזאת, אז הוא יכל למשוך גם את ההשפעות שלו מהמקומות הכי נעלים והכי גבוהים. ועכשיו אנחנו באות וב, ומסיימים, ואחר כך כל אחד חושב בינתיים על החלטה טובה. צריך לקחת החלטה טובה, להוריד את האורות של השיעור הזה למה יעשה בפועל. וב, כאמור, בכניסת הכהן גדול ביום הכיפורים לקודש הקודשים היה נוגע ביתו זה אשתו. הרמז בזה, לפני שהכניסה לקודש תהיה כראוי, שאז היא מביאה יציאה בשלום, שזו תכלית הכניסה, הרי זה תלוי בנשי ישראל. יש פה עכשיו עוד שרב מדבר על הבנות, מדבר לנשות ישראל, לעניין שלהם בכל הסיפור הזה, שגם כאשר הבעל נמצא לפני ולפנים, גם אז יש התאמה בין ביתו לדרגתו שלו, ועוד יותר זכותן ותפקידן של נשי ישראל היא להשפיע על בעלינו בניהן, שלגביהם תהיה הכניסה לקודש קשורה עם היציאה מהקודש. נשי ישראל אין להן לחשוש שאם הבעל יאריך בתפילתו בשעה או יותר, או אם ימשיך בלימודו שעה יותר, יחסר בעניינים הגשמיים. כן, אין מקום לדאגה שאם יחנכו את הילדים ללמוד תורה יום שלם, תחסר אחר כך בהסתדרות שלהם וכו'. אלא אדרבה, עליהם להסביר לבעליהם ולבניהם שדווקא ידי הוספה בתורה ומצוות, בחוקותיי תלכו, את מצוותיי לשמור, הוא התווסף ונתתי גשמכם בעיתם וגומר. בקיצור, נכון, לא צריך ללמודי, לכו תלמדו בכולל ותשקיעו בביטקוין במקביל, תעשו מיליונים ותלמדו תורה כל הזמן. לא משנה במה, אתם מבינים את הרעיון. חבר'ה, אני אוהב אתכם, תחשבו על החלטות טובות, איך למשוך את כל האור הזה שלמדנו, להוריד אותו בתוך העולם הזה הגשמי. ניפגש פה בעזרת השם בשבוע הבא. השיעור היה מליקוטי שיחות חלק ג', יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. חזק וברוך.